אגיד יותר ברורה, אז עוד פעם אני מוכן שיהיה קצת לא ברורה. לך יש יותר ברורה? אני חיפשתי מטרה ברורה, והגעתי להם מטרה ברורה. אין לי מטרה ברורה, מה המטרה של הבקבוק שהוא פה? אני מסביר עוד פעם, אני אסביר לך את זה מההתחלה. לא, לא, אני מבין, אני מבין מה אתה אומר. מה המטרה של אלוהים? תקשיב, אלוהים עכשיו, מה זה אלוהים? המציאות. המציאות עכשיו החליטה שיהיה פה חדר, נכון? היא יכלה להחליט שיהיה פה פילים, נכון? מה המטרה? זה כבר לא אלוהים שיהיה פה חדר. לא משנה, מישהו החליט שיהיה פה, לא משנה, אלוהים החליט שלברוא את העולם. בוא, יש משהו שהוא החליט. לא, לא, בסדר. משהו החליט פעם. אוקיי, אלוהים פשוט החליט שיהיה פה חדר, סבבה. לא, אמרתי, אלוהים פירושו המציאות. אוקיי. המציאות רוצה, המציאות עושה שכרגע יהיה פה חדר. אם החוקי הפיזיקה משתנים, עכשיו יש פה פילים, נכון? זה לא מורכב, זה רק מחליפים את האטומים ויש פה פילים, נכון? זה לא כל כך מסובך. אוקיי. עכשיו, מצד החוקיות של חוקי, בוא נדבר על חוקי הפיזיקה. מי שמנהל את העולם זה חוקי הפיזיקה, מי שמחליט אם יהיה פה בקבוק או לא זה חוקי, חוקי, חוקי הפיזיקה, נכון? מצד חוקי הפיזיקה, זה משנה לו אם יש פה בקבוק או פיל? או אין פה בקבוק? או יש כדור הארץ? מצד חוקי הפיזיקה? כן. מבחינת הבנת החליט, יש. מצד החוקים עצמם? לא. לא. זאת אומרת שמצד אלוהים, אין איזה חוק, אין איזה... אין... זאת אומרת שמצד המוחלט, זה לא משנה אם יש או אין. לא. יפה. אבל, אבל למרות שלחוקי הפיזיקה זה לא משנה, אף על פי כן, הם מאוד קשיחים. הם לא נותנים לאף אחד לחרוג מהם. נכון? יש לנו שני צדדים, אתה רואה? מצד אחד, אם, אתה, אם נגיד היית שואל את חוקי הפיזיקה עצמה, אמר להם, תגידו לי, אכפת לכם לעשות לי פה עץ תפוחים? לא זה עץ תפוחים, מה אכפת, מה אכפת להם? אבל למרות שלא אכפת, למרות שאין להם שום העדפה, אף על פי כן הם פועלים באופן עקבי כבר הרבה מאוד שנים, ואם אתה תדליק אש, זה יישרף, ולמרות שלא אכפת להם אם זה יישרף או לא, ומבחינתם גם להשתנות בכל רגע, מצד חוקי הפיזיקה יש להם העדפה להיות כאלה, מה אכפת להם להיות אחרים? משנה, איזה חוקים אחרים? מה אכפת להם חוקים כאלה ולוגים כאלה? אבל למרות שזה לא משנה, אף על פי כן אתה לא יכול לסטות מהם. הם ילחמו בך ולא ייתנו לך לסטות מהם כחוט השערה. כן, משחק. נכון, אבל למרות שהמשחק, למרות שחוקי המשחק עצמם אין להם שום משמעות בתכלס, יכולו לעשות חוקים אחרים, כי זה רק משחק. זה לא משנה, זה עדיין חוקים של המשחק. נכון, מה אני בא לומר? מה אני בא לומר? מצד המטרה, שאלת אותי אם יש מטרה. לי. אני כמו חוקי, אני כמו חוקי המשחק. בבחינה מוחלטת, אין לי שום מטרה מוגדרת. מה זה משנה לי בכלל אם זה ככה או ככה? כמו שלחוקי הפיזיקה לא אכפת אם זה ככה או ככה, גם לי זה לא משנה לך, אבל מה אכפת לי? אבל מבחינה יחסית, יש לי חוקים שאני לפיהם פועל תמיד. שיהיה את מה שאני רוצה, שהרצון שלי יתמלא, כל שאר הסיפורים. אבל אני לא באמת חושב שזה משנה. כי מבחינה אובייקטיבית זה לא באמת משנה. אבל יש לי חוקים, אבל אני יודע שבכל מקרה תמיד יהיה בהם חיסרון. קח לדוגמה אותך. מה אמרת קודם? אמרת, אני רוצה שאנשים יהיו עם מודעות שיהיה יותר קל תקשר איתם, נכון? אבל מה שאתה לא יודע, כי אתה לא חשבת מספיק רחוק, שאם יהיה לך קל לתקשר עם כולם, החיים שלך גם ישעלמו. אני אתן לך דוגמה. אתה לא ראיתי טלוויזיה, ואז הייתה שם איזו תחרות. ואז היה אחד, תחרות של שכל באיזה משהו, בין ילדים, משהו, והייתה אחת, והיה איזה ילד אחד שהיה ממש כזה מופרע, ולא קיבל את זה שהוא מפסיד, ולא זה ולא זה. אז אמרתי, תראה איזה טיפש, תראה איך הם, השאר חכמים, וזה, והוא כל כך בלוזר וזה. אז אמרתי, אבל אם כולם היו חכמים, אז לא הייתה תוכנית, זה לא היה מעניין בכלל התוכנית, כי כולם מנצחים כל הזמן, אז איך תעשה תחרות? אם כולם היו במודעות אופטימלית, כולם היו מסכימים כל הזמן. אז אם עכשיו אתה היית, נגיד שאני אבוא למודעות אופטימלית ואתה, אנחנו יכולים לא להסכים על משהו? איך לא נסכים? שנינו שלנו צריך כל המידע. אם שנינו יש צריך כל המידע, וצריך כל האפשרויות, וצריך כל היכולות, אנחנו חייבים להסכים, אנחנו אותו אחד בכלל. אם אני יודע מה שקורה בכל מקום, ואתה יודע מה שקורה בכל מקום, והוא יודע מה שקורה בכל מקום, אז אנחנו בכלל ישות אחת. אם אני יודע את כל מה שהוא יודע, והוא יודע את כל מה שהוא יודע, אז אנחנו אותו אחד. זה אנחנו אותו אחד. אין לנו חיים בכלל, אין לנו דינמיקה. זאת אומרת, שאם המטרה שלך תתגשם, המצב שלך יהיה גרוע בדיוק כמו היום. אתה תעבוד כדי לגרום אנשים להיות עם פחות מודעות. אתה תגיד, תראה, שכולם מודעות, נכון שקל לי לדבר איתם, אבל זה גם משעמם אותי לדבר איתם.
אני עכשיו רוצה לנסות לתעתע באנשים כדי שיהיה לי עם מי לריב. שיהיה אקשן. עכשיו, למה אני מצליח לראות את זה? כאילו, למה אתה פספסת את זה מרחוק? ואני, אתה מבין מה אמרתי עכשיו עד כאן? אני הבנתי מה אמרת, אני... אתה לא מסכים, אם אתה לא מסכים, אז תגיד, מה אתה לא מסכים? מה אתה לא מסכים? קודם כל, אנשים יכולים... אני חושב שיש לנו מספיק דברים שקורים פה. המשחקים שאנחנו מסוגלים לשחק יכולים להיות הרבה יותר מעניינים. מה איך לדוגמה? תן דוגמה. נגיד שלכולם הייתה מודעות. מה הם עושים בדיוק? מה זה אומר מודעות? שכולם חושבים שהכל מושלם, נכון? בעיקרון, לא? מה זה מודעות בעיניך? בוא נגדיר מודעות. מודעות מלאה או מודעות גדולה יותר אבל לא מלאה? בוא נגיד מודעות יותר גדולה, אוקיי? למה? כי אם הסתייגת, אז אתה לא רוצה שכולם ידעו למודעות מוחלטת. אז מה זה משנה? אם אתה מראש אומר אני מוכן להתפשר על זה שיהיה להם יותר מודעות, אבל לא צריך עד הסוף. אז מה זה משנה כמה מודעות יש להם? אז תחשוב שעכשיו, תחשוב שעכשיו הם במודעות המתאימה. אוקיי. בוא נגיד עכשיו לא. מקסימום מודעות. יפק. מה זה אומר מקסימום מודעות? זה אומר... שכולם שיפור. מבינים הכל בעיקרון. כולם מבינים את המציאות. כולם מסוגלים להבין. לא, הם לא רצת בוחרים. לא, היום כולם מסוגלים. יש מודעות שכל בן אדם אחר רוצה להיות. אין בעיה. כולם יש את היכולת לבחור. כולם יכולים לבחור להרגיש תמיד טוב. כן. יפה. עכשיו, מה בדיוק אתה עושה בעולם שכולם יכולים לבחור להרגיש תמיד טוב? מה אתה עושה שם? על מה אתה מדבר עם חבר שלך? אתה אומר לו, בוא נלך לטייל, אני אומר לך, למה נלך לטייל? אנחנו יכולים להרגיש טוב פה, למה נלך לטייל שם? תחשוב ממך, תחשוב על עצמך, אם לך היה מודעות מלאה. בכל דבר אתה מבין, אני מבין למה זה טוב ככה, אני מבין למה זה אומר, זה מה שאני אעשה פעולות. זה בדיוק מה שאני הסברתי לך קודם, אני מבין למה זה טוב שהוא סובל, למה אני צריך לרוץ להציל אותו. זה בדיוק מה שאמרת גם ממני. לא חשבת על זה מספיק. על זה לא. לא בצורה מדויקת, לא. ברור. מה המסקנה האופרטיבית? שום שאתה ותקיר. צריך להחליט. המסקנה האופרטיבית היא שכשאתה מציב מטרה, אתה לא רץ למרחקים ארוכים. אתה רץ עד הסוף. מה זה הסוף? הסוף זה המקום שבו סיימנו. עד שלא הגעת לסיימנו במחשבה, אל תחשוב שאתה על המסלול הנכון. כאילו, דמיין את עצמך רץ, רק ביום שתגיע במחשבה כאילו. אם תגיע לאיזה נקודה שבה אתה אומר, טוב, סיימנו, עכשיו רוץ בכל הכוח. אבל אני מגלה לך שאם אתה תרוץ לסיימנו, כשאתה תגיע לסיימנו, אתה כבר לא תרוץ לשם. זאת אומרת, אם היית מבין מה המטרה הסופית, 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 היית מבין שכבר עכשיו יש לך אותה. ברור. ברור, אתה שם. אנחנו פה, המילה ברור, זו מילה מסוכנת. לא, ברור שאם אתה מבין, אז אתה כבר שם. עכשיו בוא נחזור, לא בטוח שום דבר. אולי אם אתה מבין, אתה צריך להגיע לשם, איך אתה יודע? אולי אם תבין מה המטרה הסופית, אל תלך אליה יותר מהר, מה? ואז אתה מוביל את המציאות להיות גם. כשאתה יוצר משהו, אתה יוצר איזושהי מטרה, אז אתה כבר שם. ואז כל מה שאתה צריך לעשות זה להוביל את המציאות. אני רוצה לספר לכם סיפור. יש בסיפור, בסרט Never Ending Story, הסיפור שלא נגמר. אז מה שקורה שם זה שהעולם נחרב, העולם הדמיוני נחרב ונשאר גרגיר. ואז הילד אומר לה, מה, נחרב כל העולם, מה נעשה עכשיו? אז היא אומרת לו, תקשיב, כדי ליצור את העולם מחדש, אתה צריך להתחיל לרצות דברים, לדמיין דברים. אז הוא מתחיל לרצות לדמיין מזה, ואז נוצר עולם. אבל אם היה לו טיפה שכל, אז הוא אומר, רגע, מה קרה? נשאר גרגיר, בוא נבדוק איך גם השמינים את הגרגיר, ואז בכלל פתרנו את הבעיה. כאילו הוא עבר כל כך הרבה בעיות, לא הצליח לפתור את הבעיה, כי עובדה שבסוף הוא נכשל, עובדה שבסוף נשאר גרגיר. ואז הוא אומר, לא, מה פתאום, נשאר גרגיר, עכשיו בוא נחזיר את הכל מהתחלה. כאילו, מה שאני בא להגיד, אתה, כאילו הוא אומר, בוא ניצור את כל הבעיות מההתחלה. במקום להשמין את הגרגיר. אתה יכול להגיד לו שישאר גרגיר איכשהו, או שנשמין אותו, ואז פתרנו, ואז בכלל לא צריך לעשות את הסיבוב עוד פעם. ואיזה מה, עכשיו נתחיל את כל הסיפור מההתחלה? אני בא להגיד, שאם אתה רץ עד הסוף... כמו שמשה הגיע כמעט עד הסוף. אני בא להגיד, זה כמו משה, אמרו לו, עד כאן, אתה רואה את הארץ, לא תכנס. הופ, עד כאן. אתה רוצה לדבר עם אלוהים, דבר, אבל לא תראה אותך, אתה מבין?
והוא לא התעקש, אמר, טוב, בסדר, לא צריך, נכון? פעמיים כפי שאלה, אמר, לא צריך, טוב, ואם אלוהים אמר לי לא להתפלל, מה, להתפלל? מספיק שרציתי. מה שאני בא לומר, זה שלא לרוץ למרחקים ארוכים, לרוץ למרחק אינסופי. כי זה הדבר היחיד שמבדיל את הלוזר מהאלוהים. בהנחה שאלוהים הוא מצליחן, תראה, כולם סוג של לוזרים בסופו של דבר. למה לוזרים? מה זה לוזר? לוזר שהוא איבד משהו, לוז, נכון? עכשיו, כולם היו פעם אלוהים, והם איבדו את זה, הוא כבר לא אלוהים, נכון? כולם לוזרים, אבל אם הם לא היו לוזרים, אז לא היו בני אדם. כאילו, הקוס הזאת היא גם סוג של לוזרית. למה היא לוזרית? כי היא לא מצליחה להיות בכל מקום. נגיד, נגיד שאתה רואה שריפה, והשריפה מנסה להתפשט, והיא לא מצליחה להתפשט, אז היא לוזרית. נגיד שאתה רואה את הטמפרטורה. שום דבר, כל דבר שלא מצליח להתרחב למרחב אינסופי הוא לוזר. הוא לוזר, לא הצלחת. תראה, האינסטינקט של כל הדברים בעולם זה לנסות לכבוש שטח. אז הבריאה היא לוזרית. לא, כל דבר שקיים הוא לוזר. כל דבר מצד טבעו, מהיבט מסוים, הוא מנסה להתרחב על כל השטח. מנסה לתפוס כמה ש... כאילו, תן לו, הוא יאכל את כל השטח, אוקיי? עכשיו, אבל אף אחד לא מצליח להתרחב על כל השטח. אבל אם כל הישויות, נגיד שזה היה הופך לגודל אינסופי, וזה גודל אינסופי, זה גודל, מה היה קורה לאקרון? הכל היה נעלם. אתה מבין? זאת אומרת, העולם שלנו קיים בזכות הלוזרים. אתה לא מבין? אני חושב שאתה מנצחים את זה. אם אתה תיקח את הישות הזאת, ישות, תורה ישות, ותגדיל אותה לגודל אינסופי, יש מקום לעוד ישויות? אם היא ממלאת את כל המקום ואת כל הזמן, אז אין שום דבר מבלעדיה. אז אין עולם. נכון? אוקיי. נכון? נניח, כן. אם בן אדם יצליח לעשות את כל מה שהוא רוצה, מה יקרה? הוא יפסיק לעשות עוד דברים. אתה לא מבין את זה? אם בן אדם יצליח למלא את כל רצונותיו, אז למה הוא יעשה עוד דברים? הוא מילא את כל רצונותיו. כי הוא יכול... אבל הוא מילא את כל... למה שהוא יבחר עוד רצונות? הוא כבר סיים. הוא אומר, אני סיימתי לאכול, למה צריך לאכול עוד? הבחירה עצמה היא ברור רצון. אם הצלחת למלא את כל הרצונות, אומר? סיימתי, אין לי יותר רצונות. למה שאני ארצה לשנות בדיוק? מאיזה סיבה? זאת אומרת שאנשים עושים את הפעולות רק בזכות זה שהם לוזרים ולא מצליחים להשיג את כל המטרות שלהם. אם אנשים לא מצליחים להשיג את כל המטרות שלהם, לא היה להם יותר מטרות, ואז לא עושים שום דבר. ואז מה? עכשיו, אני, שאני מבין את זה, לכן אני מאוד רוצה שכולם ישיגו את המטרות, אבל מצד שני אני גם אומר את זה, לא יותר מדי. תלמידה, לא יהיו יותר מטרות. מה נעשה? תתפלא, תתפלא, אתה נראה לך ביליוני. תחשוב, אתה פשוט לא חשבת על זה מספיק, אבל תחשוב על זה שאם נשיג את כל המטרות, אם כולנו נשיג את כל המטרות, לא נשוחק יותר, כי סיימנו את כל המטרות, למה צריך להמשיך לאיפה אנחנו מתקדמים? תראה, אני נהנה מזה שאני מדבר איתך, ולכן יש לי ניגוד אינטרסים מולך. מצד אחד אני רוצה שאתה...